החייל שלידכם הוא צמד הברזל שלכם. תכירו אותו טוב, הוא זה שהולך להיות אתכם לאורך כל הדרך. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 4, 5, 6. שבע זוז! יו, זה פשוט כל כך קל, אחי. סמוך עליי, בוא נדרום. אה, זה עפו. יפה שחור. תודה, אחי. תודה. גדול, אחי. זהו, נגמר. מי המאמין, אה? הזוי. פעם אחרונה למען הנוסטלגיה. מספרי ברזל התפקד. מספרי ברזל התפקד!